לא מובן מאליו היום, כלום בחיים. במיוחד אלה שיש להם קדימה, תגידו תודה רבה, אל תצערו אותה. יש לי בחור, אני לא יודע אם זה, האמא יהודייה, ואני לא יודע אם, אני לא יודע, הילד הזה, מלחמה על כסף בבית היה, והוא כנראה מאמר או חייב כספים, ואמא שלו חיסתה לו, וחיסתה לו, וחיסתה לו, וחיסתה לו, וחיסתה לו, וכבר התעייפה לחסות לו. אז הוא אמר לה פעם אחרונה, הפעם אחרונה, והוא כנראה מאמלל אותה, אז הוא הקליט אותה צורחת, צועקת, הקליט אותה ברגעים שהיא מתחרפנת, מסכנה. וכל בני המשפחה העידו לי אתמול בטלפון, שהאימא הזאת זה אימא מלאכית, אימא הכי טובה בעולם, פשוט הילד הזה, בן 23, גמר לה את החיים. אז מה המנוול עשה? הוא יודע את הכספומט שלה, את הקוד, יודע את החשבון שלה. מה הוא עשה? הקליט אותה, הקליט אותה, הקליט אותה. הלך למשטרה, אמר שהיא נתנה לו מכות, ואמר שהיא התחרפנה, מחורפנת, והיא בולעת, אז השפזו אותה בשער מנשה. בן של אמא, ילד של אמא, נתנה לו את החיים, סגרה לו חובות, שמרה עליו בלילות, חיסתה אותו שהיה לו קר. איזה שפל! ילד דוחף את אמא שלו למיטה כשהיא קשורה עם כדורים, עשו מנה חולת נפש, והיא אדם נורמלי לחלוטין. מי עשה את זה? הילד שלה. האויבים הכי גדולים זה אויבי שנשי ביתו. ככה. אם היו מלמדים את הילד הזה בבית ספר שאבא שווה אלוקים, מי ש... תראו מה כותב הזוהר הקדוש, אני אקריא לכם מה כותב רבי שמעון. כשם ששכרם מרובה על כבודם, כך עונשם מרובה על חוסר כבוד שנותנים להם. לא מדובר על לעשות להם רע. אתה לא מכבד? העונש שלך גדול, מאוד. תראו, אני קורא לכם שוב, רבי שמעון אומר, כשם ששכרם מרובה, על מה? על הכבוד שאתה נותן להם. אתה עושה להם כבוד, שכרך מרובה. אומר, כך עונשם מרובה, על מה? על חוסר הכבוד שאתה רוכש להם. העונש שלך גדול. מי מלמד אותנו שאבא ואמא שווה אלוקים? שהם אנשים מצערים את ההורים שלהם. לצערי, אנחנו רוב האנשים בעולם הזה, סליחה שאני אומר את זה, רוב האנשים בעולם הזה מעריכים רק כשהם מאבדים. אבל הם קודם כל מאבדים. אחרי זה הם מעריכים.